לשלב של הצנרת עכשיו. קניתי מלא דברים. נתחיל מהרשימה. צינור של 2.5 צול, צינור של 2 צול, אקזוז. האקזוז הוא מאיביזה, כי אני יודע שלאיביזה יש יציאה של איזה 2.5 או 2.25, והצנר שצריכה להיות כאן זה 2.5. כזה דבר. עכשיו זה יוצא מההדרס. עכשיו ההדרס, אתם תראו תכף יותר טוב, הוא ככה. זה כאילו 4, 2, 1, אבל יש לי רק את החלק של ה-4 שמתחבר ל-2, ומה-2 ל-1 אין לי. הדבר הזה צריך לעזור לי, אבל המוט הגה מאוד מאוד מפריע, אז אני מקווה שאני אצליח לעשות את זה, לא בטוח. מלא מלא זוויות כאלה של 90 מעלות, 2 צול ו-2.5, 2 חיישני למדה, רזונטור ויברנט, וממיר קטליטי מגנה פלואו. לא מגנה פלואו, זה ממיר קטליטי של פלואו מאסטר, ככה קוראים לזה. אז זה גמיש. את הגמיש צריך בגלל הוויברציה של הצנרת והמנוע שזז כל הזמן לצדדים, הוא זז כאילו קדימה אחורה כדי שהצנרת לא תחטוף סדקים. צנרת בלי גמיש תחטוף סדקים במוקדם ובמאוחר. אלה התמים לפיצול הזה שדיברתי איתכם, ואלה חבקים. זה כמו ויבנדים, אבל של אמריקאים, אני לא יודע אם זה באמת טוב, אני מקווה שזה טוב. טוב, עכשיו איפה הבעיה העיקרית? הבעיה העיקרית אני אראה לכם עכשיו. איפה החלק הכי מחורבן והכי קשה בצנרת הזאת. אתם רואים? קודם כל יש לי פה איזה נזילת שמן מהחיישן הזה ומהפילטר. אני לא יודע מה הקטע, כי זה בסך הכל פילטר, כאילו למה שיהיה נזילה מהפילטר, אבל יש פה נזילה. אבל בסדר, עדיין לא עיננו וכבר יש לנו נזילה. בקיצור, זאת היציאה, אתם רואים? זה פלנץ' כזה שקניתי. מהפלנץ' הזה של ה-2, זה כאילו 4-2, אז מה-2 הזה צריכים לעבור פה 2 צינורות ולהתאחד לצינור האחד ולהמשיך הלאה. זה הולך להיות קשה, אני לא יודע אם אני אצליח. זה לא מתאים ככה. אתם רואים? זה כאילו צריך להתאים, אבל זה לא מתאים, כי המוט הגה פה מפריע לנו. אנחנו נצטרך לעשות משהו כדי שזה יתאים. אולי לעשות את זה ככה, איכשהו. כן. משהו כזה, אבל אני לא יודע איך לעשות את החתיכה שמה. באמת שאין לי מושג, כאילו. אחרי המון ניסוי וטעייה, זאת התוצאה בגדול. הנה הפלנץ' שמה. מחוברים אליו 2 צינורות, אני אוציא את זה, הנה. ככה זה נראה. זה כרגע רק בפיקים עד שאני אהיה 100% סגור על זה, אבל נראה שזה בסדר. פה זה קרוב, אבל זה לא נוגע, וגם כמה מילימטרים לא נראה לי יעזרו פה יותר מדי, זאת אומרת אם אני אזיז את זה אפילו קצת ככה, זה לא נראה לי מה שיעשה את ההבדל. ואז זה מתלבש לפה. ככה. אוקיי. ומפה יוצא אחד, שהאחד הזה ימשיך עד סוף האוטו.
אחרי שיש לנו את זה, הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות זה לחבר את הממיר ואת הרזונטור. אני רוצה שזה יהיה לאיזה חיבור מתנתק כזה, כי הצנרת לא יכולה להיות כולה מרותכת, כדי שאם נרצה לפרק את זה מהאוטו לא נפל חרה. ולחבר את האלה, זה יציאות ללמדה. צריך לראות איך אנחנו נעשה את זה עכשיו. אבל זה ויברנט וזה פלורמאסטר. עכשיו תראו איך זה מגיע מגעיל. זה הריתוחים המקוריים, אני לא נגעתי בזה. יש פה מלא השפרצות וזה שחור כזה ומגעיל. פה גם מלא צ'יקן שיט והשפרצות. וזה ויברנט. איזה ריתוחים יפים. איזה מבריק הכל. איזה איכות. למרות שהם לא מושלמים, זה נראה שזה ידני, זה לא מכונה. אבל עדיין. אחרי שסיימתי לקדוח את החורים, אפשר לראות שזה ככה נכנס פנימה. ועכשיו אני צריך לרתך את זה. פה כזה בצדדים. ככה. כדי שיהיה אפשר להכניס לתוך זה את החיישני למדה. את רוב החלק האמצעי של הצנרת כבר ריתחתי מתחת לרכב עם פיקים, כי קשה ממש למדוד שזה יהיה 100% מדויק ולא ייגע בשום מקום. בעוד שמקדימה היה לי איזה סוג של מרווח, פה כבר זה היה מאוד גבולי. עכשיו, הרכב הולך להיות נמוך, ובכל החלק התחתון שלו אין שום מקום יהודי לצנרת, כי במקור הצנרת הייתה כל כך דחיקה שהם לא תכננו לאיזה מקום יהודי. אז עכשיו הצנרת עבה והיא תופסת המון מקום. אז הייתי צריך לתכנן אותה ככה שהיא תעבור קרוב לתעלה של הדריישאפט, בין התעלה של הדריישאפט לשקעים של המושבים, נגיד את זה ככה. אני אראה את זה אחרי זה איך זה נראה. אז ריתחתי את הכל עם פיקים. זה הממיר, שתי היציאות של הממיר. זה הולך ככה. זה קורה בגלל שפה יש בדיוק את כזה שקע מתחיל כאן, כזה שקע. אז האופציה שלי הייתה כאילו או להמשיך את זה ישר, אבל משמעותית נמוך יותר, ככה שזה ייגע קרוב לרצפה, או לעשות את המעקף הזה, ואז אני אוכל לשמור על הצנרת יחסית גבוהה מהרצפה. אז עשיתי את זה, רזונטור וחלק אחורי, וזה החלק האחורי. נשאר לי משם כבר יגיע החלק שעולה מעל הסרן האחורי הזה. זה בדיוק כל החלק האמצעי. היה אפשר לעשות הכל פשוט דוך ישר, אבל אז כמו שאמרתי זה יהיה פשוט קרוב מאוד לרצפה. כדי להתחמק מהקרבה לרצפה עשיתי את הדבר הזה, ועכשיו נתפור את זה. מסתבר שבגרסה האוטומטית של המנוע הזה יש שתי חיישני למדה, אבל בגרסה הידנית של המנוע הזה יש רק חיישן למדה אחד. אז כל השתי חורים שעשיתי לפני זה הם מיותרים, אני אביא איזה בורג לסתום אותם, וצריך לעשות חור חדש שהוא רק אחד. וכשעושים חורים לחיישני למדה צריך לזכור המיקום האידיאלי לחור לחיישן למדה זה כשהסעפת מתחברת באזור ה-20 סנטימטר, משהו כזה. זה הטווח האידיאלי למיקום לחיישן למדה. אצלי הם פה, הרבה אחרי איפה שהסעפת מתחברת, אז זה לא טוב. אז לכן אני צריך לעשות חור חדש, ואני לא יכול להשתמש בחורים הקיימים שעשיתי כבר מקודם. הבאתי אקזוז של איביזה, כי יש לי ניסיון טוב עם האקזוזים האלה, אבל הקטע המצחיק זה שמה שקרה משתמשים בצנרת מרובעת, שימו לב, אתם רואים זה מרובע לחלוטין, כאילו, אולי רק כאן, כן, רק פה, לקראת הכניסה לאקזוז זה נהיה שוב עגול. עד אז זה מרובע לגמרי, ממש מבין. ומהצד השני יש לנו שתי יציאות. האמת שהאקזוז הזה ענק, אז אני צריך לראות איך אני מכניס אותו. הרבה עבודה, סוף סוף סוג של סיימתי עם הצנרת. אני אעבור איתכם על זה. אוקיי.
בואו נרד למטה. פה יש לנו את האדרס, אוקיי? הוא עוקף את אמות הגה, כמו שאתם רואים, ופה יש חיישן למדה, צריך להיות. ממשיכים לגמיש, כן, גמיש. פה הגמיש הזה עובר לתופסן הזה שתפוס עם שתי אלה. ממיר קטליטי. ממשיכים הלאה, רזונטור. יש פה תופסן, רואים את התופסן? זה עם גומיות כאלה חדשות. וממשיכים הלאה. זה תפוס אחלה. עכשיו פה זה עם פתיחה מקסימלית של הסרן האחורי, זאת אומרת הסרן האחורי באוויר ושום דבר לא נוגע. יש לנו פה מרווח מהדריישופט, לא נוגע הצנרת והדריישופט, רואים? קרוב אבל לא נוגע. ופה יש לנו עוד חיבור כזה, אני מקווה שהחיבורים האלה יעבדו טוב ולא ידלפו. ויש לנו פה מעבר כזה מעל הסרן האחורי. רגע, הופה. הופה. אתם רואים? ריתוחים מגעילים, כן? אבל מעבר מעל הסרן האחורי. הופה. יש פה תופסן נוסף. אוקיי, הוא תפוס קצת מוזר, אבל תפוס. והאגזוז. עכשיו, ההפתעה הגדולה. אוקיי. מוכנים להפתעה הגדולה? האגזוז, כמו שאפשר לראות, תפוס כאן, יש לו תופסן. והאגזוז עצמו. כן, זה אגזוז סטייל ניסן 240Z. תגידו לי מה אתם חושבים על האגזוז? אחרי שסיימנו את הצנרת, זוכרים שהיה לנו למדות שהן לא מתאימות? אז הנה, קיבלתי למדה מתאימה מטויוטה. לידני, כמו שאמרתי, יש למדה רק אחת. לאוטומט יש שתיים. והאחת הזאת היא מכת אחר מהשניים ההם. והשניים ההם שקניתי, אין לי מה לעשות איתם, ואני לא אוכל גם למכור אותם, הם פשוט יישארו אצלי לנצח בלי שום תועלת. כדי לסגור את החורים שעשיתי לשתי למדות הקודמות שלא מתאימים, הזמנתי מאלי אקספרס, אלה ברגים שמיועדים לסגירה של חורי למדה. בעצם ההבדל, למה קניתי עוד פעם כאלה דברים? מה שקורה זה שהקודמים שהשתמשתי בהם הם כאלה. מה ההבדל ביניהם? שניהם מיועדים לצנרת 2.5, אבל פה יש מדרגה כזאת. אתם רואים שזה לא חלק? ופה אין. למה זה קורה? כי לאמריקאים יש קטע כזה שהם מזמינים נגיד אגזוז. האגזוזים באים קצת גדולים יותר או קצת קטנים יותר מהקוטר שאתה מבקש, נגיד 2.5 לצורך העניין, כדי שיהיה אפשר לדחוף אותם אחד לשני, לשחק עם זה קצת ולסגור עם דבר כזה, או לרתך. אבל זה הופך את כל הסיפור לנוח יותר. וגם אצלי היה אגזוז כזה, שתי אגזוזים, אפילו הם הגיעו קצת גדולים יותר, אבל זה אפשר לי אפילו לשחק עם זה קצת לפני שריתחתי. אז כשזה עם המדורג הזה, אני אסגור את זה, זה לא ייסגר כמו שצריך, זה ייסגר ככה. כי הסקשנים אצלי של הצנרת שחתוכים, הם בלי מדרגה, הם באותו קוטר, הם באמצע הצנרת. אז אני עכשיו אחליף את מה שכבר התקנתי לכאלה, ואז אצלם את הצנרת, איך היא נראית קומפלט באור יום, שיהיה לכם מושג מה יצא לנו בסוף. יש לנו מהאדרס יורד שתיים האלה, עוקפים את המוטגה, חיישן למדה, איך זה נקרא? גמיש. אוקיי, יש פה מספיק רווח, אני יכול להעביר פה את היד. כאן יש, זה תופס את ההמשך של הצנרת, מפה זה כבר פריק. שימו לב שזה החלק ולא המדורג. ממיר קטליטי. כאן יש כזה מעבר ככה. למה זה קורה? בגלל הבטן הזאתי. אם הייתי הולך ישר, הייתי צריך להוריד את הצנרת עוד יותר נמוך, יותר ככה בערך יורדת, לככה גובה. ואני לא רציתי כי גם ככה האוטו נמוך, והוא לא מיועד לצנרת כזאת עבה, לכן אין פה באמת מקום בשבילה. אז כשהצנרת לא תהיה תלויה מתחת לאוטו, הייתי חייב לעשות את העיקוף הזה, כי פה יש לי תעלה.
אבל אז זה מקרב אותי לדריישאפט. עכשיו פה יש מרווח, אני לא דואג כי כשפתחתי את הגלגלים עד הסוף זה עדיין לא נגע. ככל שאנחנו קרובים למפרק כאן, ככה ככה יש פחות סיכוי שזה יזוז. פה אנחנו כבר הולכים הצידה, ככה שאין לנו חשש לנגיעה. וכאן גם הצנרת פריקה בחלק האחורי שלה. מה שיכול להדאיג אותי קצת זה החלק הזה כאן, שיש פה מרווח גדול של כף יד, אבל אני לא יודע כמה הסרן רוקד תחת מאמץ. פה יש צנרת שעולה מעל הסרן, עוברת פה ועד האגזוז. והנה האגזוז. סבבה. לא נוגע בכלום. אנחנו מרוצים. בסדר? אני רוצה להראות לכם מבחינת הגובה של הרכב מהרצפה. הוא כרגע על בוקים, אבל אתם רואים את הצנרת ביחס לרכב? קצת נמוכה יותר משאר הרכב, רואים את זה? עכשיו, אם אני לא הייתי עושה את המעקף, היא הייתה עוד יותר נמוכה מזה. ואני לא יכולתי להרשות לדבר כזה לקרות. לכן זה בגדול הכי נמוך שיכולתי, זה בגדול הכי קרוב שיכולתי להתקין את הצנרת לבודי של האוטו. ואנחנו נראה מה יקרה כשנוריד את האוטו מהבוקים. יש לנו לעשות עכשיו את המשאבת קלאץ', להתקין אותה, ואז נראה.